cheaper version of this than here. Besides that, everybody must get drunk. It's called Charles Baudelaire. And it goes like this. צריך להיות שיכורים תמיד, וזה מסתכם בכל, זו השאלה היחידה. כדי לא לחוש את מסע הזמן הנורא הרוצץ כתפיכם ומכריע אתכם, עד עפר, צריך שתשתכרו בלי הרף. אבל ממה? מיין, משירה, ממוסר, כרצונכם, אבל השתכרו. ואם ביום מן הימים על מעלות של ארמון, על עשב ירוק של סוחה, בבדידות חדריכם הקודרת, התעוררו ושיכרונכם מתמעט כבר ופג, שאלו את הרוח, את הגל, את הכוכב, את הציפור, את השעון, את כל החומק, את כל הגונח, את כל הסובב, השער המדבר, שאלו אותו, מה השעה? והרוח, הגל, הכוכב, הציפור, השעון, ישיבו לכם, זו השעה להשתכר. כדי לא להיות עבדי זמן מעונים, השתכרו, השתכרו בלי הפסק, מיין, משירה, ממוסר, כתוב בעיניכם. שער בוגר, דורי מנור תרגם. אז אני מקווה שאתם שותים ושתקרים ואתם כבר לא כזה מיעוט, בוא נה, אתם מתרבים, איזה הספיק.